שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נסיים לזכור את הדוגמאות הסטנדרטיות למרחבים וקטוריים. אז בואו נתחיל. כרגיל, אני מזכירה את ההגדרה. יש לי v קבוצה עם חיבור, יש לי f שדה, מספק לנו סקלרים. v נקרא מרחב וקטורי מעל f, אם לכל u-w ב-v, אלפא-בטא, בשדה, מתקיימות כל עשר התכונות שלנו. והנה אנחנו ניתן להם לעלות, אנחנו כבר רגילים, וכבר ראינו, נפלא. בואו נזכר בדוגמאות הסטנדרטיות שכבר ראינו, ולזה נוסיף עוד קצת דוגמה אחת או שתיים נוספות. אז ראינו, מטריצות מסדר M על N עם איברים בשדה F, כמרחב וקטורי מעל השדה F. זוכרים? בסטנדרטי לא מערבבים שדות. ראינו מקרה פרטי שלא מבחינים בין שורות לעמודות, ומקבלים את הדוגמה v להיות fn, מרחב וקטורי מעל השדה f, כל פעולות החשבון מסתכלים על זה כמטריצות, אבל אפשר לראות שורות ועמודות כאיברים שהם מתלכדים מבחינתנו. עכשיו אנחנו נמשיך לזכור דוגמאות סטנדרטיות נוספות, אנחנו נתחיל מדוגמה, שזו קבוצה אחת של מרחב וקטורי, ואחרי זה נכליל את זה לקבוצה נוספת של מרחב וקטורי. אז הנה הדוגמה שאנחנו מסתכלים עליה. F הוא שדה, ובואו ניקח בתור V להיות קבוצה שאנחנו קוראים לה FNX עם סוגריים מרובעים. איזה מין קבוצה זו? אה, זה מוכר לנו, פולינומים. זוכרים? דיברנו הרבה על פולינומים. בעיקר, על המקדמים, על חיבור, על כפל בסקלר, על כפל פולינומים, מציאת שורשים של פולינומים. אלה פונקציות מאוד מיוחדות שלמדנו להכיר אותן בשיעורים הקודמים. עכשיו אנחנו מסתכלים על fnx, אלה פולינומים. כשהמקדמים a0, a1 עד an נמצאים בשדה f, ושימו לב שהמעלה המקסימלית שאפשר לקבל זה n, זה ה-n שאנחנו כותבים פה. ומה זה ה-X? זה המשתנה שלנו. לו כתבנו FNT, אז המשתנה שלנו היה נקרא T. אם אנחנו כותבים R5X, מקדמים ממשיים, מעלה מקסימלית היא 5, והמשתנה הוא X. ככה קוראים את הקבוצה הזו. מדובר באוסף כל הפולינומים, ממעלה לכל היותרן, אם מקדמים בשדה F, אנחנו אומרים מעלה לכל היותר n, אבל זה כולל את פולינום a0 למה? כי פולינום האפס, אם אתם זוכרים, אמרנו שהמעלה שלו או לא מוגדרת או מינוס אינסוף. אם אנחנו אומרים שהמעלה היא מינוס אינסוף, אז פולינומים עם מעלה לכל היותר n, כוללים את פולינום האפס. כי מינוס אינסוף זה לכל היותר n. אם אנחנו אומרים שהמעלה לא מוגדרת, אז פולינומים עם מעלה לכל היותר n לא כוללים את פולינום ה-0. אבל הקבוצה הזו כן כוללת אותם, פשוט בוחרים את a 0 a 1 עד ה-n להיות 0 ומקבלים את פולינום ה-0. כדי שהדברים האלה יתלכדו, כל פעם שאנחנו כותבים fnx ואומרים פולינומים עם מעלה לכל היותר n, אוטומטית אנחנו מתכוונים עם פולינום ה-0. כדי שהקבוצות האלה יתלגדו, פולינומים ממעלה לכל היותר n והכתיבה fnx. תמיד פולינום האפס נמצא אם המעלה היא לכל היותר n. גם כשאנחנו אומרים שהמעלה לא נמצאת. למה? כי אנחנו מתכוונים לקבוצה הזו, ובקבוצה הזו זה נמצא. טוב, עכשיו, מה הפעולות שלנו? חיבור פולינומים, כמו שראינו, מחברים איבר איבר של חזקות X בהתאמה, כפל בסקלר פירושו לכפול את המקדמים של חזקות X בסקלר, אל הפעולות שלנו. אנחנו רוצים לראות שזה אכן מרחב וקטורי. צריך להראות שכל עשר התכונות מתקיימות. בואו נראה את זה, כמובן שחלק מהתכונות אנחנו נעשה מהר ואתם תבדקו בבית לבד. אז בשביל זה נצטרך... שלושה פולינומים, זוכרים? יש לנו כל מיני חוקים, מקסימום הפולינומים שצריך להראות את החוקים זה שלושה, אז בואו נבחר. FX יהיה -E עם המקדמים A0 עד An, GX יהיה -E עם B0 עד Bn, ו-HX יהיה -E עם C0 עד Cn, אלה המקדמים של הפולינומים. ובואו נתחיל את הבדיקות. דבר ראשון, צריך להראות סגירות. כשמחברים שני פולינומים ממעלה לכל היותר n, רוצים להראות שמקבלים פולינום ממעלה לכל היותר n אם מקדמים בשדה f. בואו נכתוב את זה. הנה f ועוד g, מציבים את f, מציבים את g. איך מוגדר החיבור? מחברים מקדמים של החזקות בהתאמה. ולכן אנחנו מקבלים. הנה האיבר החופשי, המקדמים של x, המקדמים של x בחזקת n. מה קיבלנו? פולינום ממעלה לכל היותר n. ואיפה נמצא A0 ועוד B0? ב-F, ו-AN ועוד BN ב-F, כי F מראש היה שדה, ולכן הוא סגור לחיבור. שימו לב, אנחנו משתמשים בעובדה ש-F הוא שדה, כדי להבטיח לנו את הסגירות, שהחיבור הזה בשדה, והחיבור הזה בשדה, ולכן מה קיבלנו בסוף? פולינום ממעלה לכל היותר N, אם מקדמים בשדה. תכונות 2 עד 3 מתקיימות כי זה תלוי אך ורק בעובדה ש-F הוא שדה. בואו נזכר בתכונות. אנחנו צריכים להראות את, את חוק הקיבוץ וחוק החילוף. כדי להראות את זה, אנחנו נשתמש בעובדה שחוק הקיבוץ וחוק החילוף מתקיימים בשדה F. כי נצטרך לשחק רק עם המקדמים של חזקות X, וכל זה קורה בשדה, ולכן ברור שזה יתקיים. מציעה לכם בבית לשבת ולכתוב את זה כמו שצריך מההתחלה ועד הסוף. הלאה, בואו נראה את 4. צריך להיות ב-fnx איבר 0, שזה פולינום ה-0. פולינום ה-0 הוא יהיה הדי שלנו לחיבור, הוא יהיה ה-0. זה איבר, זו פונקציה של פולינום שנמצאת בקבוצה הזו. אנחנו אוהבים, אנחנו, אני אוהבת לקרוא לו, פי 0x. האפס הזה mm -hmm. מזכיר לי שאנחנו מדברים על פולינום האפס. הנה הוא. בואו ניקח את f של x, נחבר לו את פי 0x. מה נקבל? הנה f של x, פי 0x, זוכרים? כל המקדמים הם אפס. כשאנחנו באים לחבר, מחברים מקדמים בהתאמה. מה מקבלים? את פי x. ולכן פולינום האפס אכן אדיש לחיבור. עכשיו צריך נגדי. אנחנו רוצים להראות שלכל פולינום ב-fnx יש נגדי. אז הנה הפולינום fx למשל, מהו הנגדי שלו? נכון, מינוס fx, מינוס a0 וכן הלאה עד מינוס an כפול xn. איך אני יודעת שזה באמת הנגדי? בואו נחבר ונראה מה יוצא. כשאני אחבר את הפולינום הזה ל-fx, מה אני אקבל? מינוס a0 ועוד a0 ייתן לי 0. מינוס a1 ועוד 1 ייתן לי 0, וכן הלאה. אז מה קיבלנו בסוף? 0 ועוד ועוד 0xn, שזה בדיוק פולינום ה-0. אצלנו האדיש וחיבור. תכונה 6, אני רוצה עכשיו לקחת פולינום, אני רוצה לכפול בסקלר אלפא, ואני רוצה להישאר עם פולינום, אם מקדמים בשדה F, ממעלה לכל היותר n. טוב, אלפא כפול לפי x, לפי הגדרת כפל פולינום בסקלר, מה מקבלים? צריך לכפול את כל המקדמים באלפא. תפתחו סוגריים ומה קיבלנו? מאחר והכל שם נמצא בשדה, אלפא כפולי 0 הוא ב-F, אלפא כפולי n הוא ב-F, אז מה זה? פולינום ממעלה לכל היותר n אם מקדמים בשדה F, לכן נמצא ב-FNX. כמובן שתכונות 7 עד 10 קשורות לעובדה שכל המקדמים האלה נמצאים בשדה F. נשתמש שם בחוקים שמותר לפתוח סוגריים, מותר להעלות סיסקלרים וכן הלאה, ונקבל ש-7 עד 10 מתקיים. כאמור, אני ממליצה לבדוק את החשבון לבד בבית. זהו, נכון, קיבלנו שהפולינומים ממעלה לכל היותר N, אם מקדמים בשדה F, הוא מרחב וקטורי. עכשיו אנחנו רוצים להחליט, פולינומים הם מקרה פרטי של פונקציות. כאשר המקדמים הם ממשיים, אז הפולינומים הם למעשה פונקציות ממשיות. זוכרים מה זה פונקציה ממשית? זו פונקציה שלוקחת מספר ממשי, ומתאימה לו אחרי חשבון מסוים מספר ממשי אחר. אז אם ניקח את המקדמים להיות ממשיים, כלומר f יהיה -E r, נקבל פונקציות ממשיות. ולכן כל הפולינומים האלה הם מקרה פרטי של הקבוצה v הבאה. f של x זה כל הפונקציות מ-r ל-r. לוקחים מספר ממשי ומתאימים לו בתמורה מספר ממשי. כמובן שהשדה שלנו הוא r. דוגמה סטנדרטית, לא מערבבים שדות. רגע, אבל עכשיו אני כבר לא יכולה להגיד שאני מחברת מקדמים של חזקות x בהתאמה, כי יש פונקציות שהן לא פולינומים, למשל, סינוס X, E בגובה X. איזה מקדמים אני אחבר שם בהתאמה? אז איך נגדיר פה את החיבור? אז בואו נכתוב את החיבור של הפונקציות. ניקח שתי פונקציות ב-V, FX ו-GX, ניקח סקלר אלפא בשדה R, זכרו, אנחנו עובדים פה עם פונקציות ממשיות. אם לא, אנחנו צריכים לדעת לעבוד עם פונקציות מרוכבות. זה קורס אחר, כרגע נסתפק באולם הפונקציות רק בממשים. הנה f ועוד g. f היא פונקציה, g היא פונקציה, f ועוד g צריכה להיות פונקציה. למה? כדי שיהיה לנו סגירות, אנחנו רוצים להישאר ב-v. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו נספר איך הפונקציה החדשה, f ועוד g, פועלת על איבר x כלשהו, ונרצה לקבל בסוף מה? מספר ממשי, כדי לקבל פונקציה ממשית. אנחנו נגדיר את זה בצורה מאוד מאוד טבעית. f של x ועוד g של x. את fx אתם מכירים, את gx אתם מכירים, פשוט תחברו אותם. זה חיבור הפונקציות. ואיך נכפול בסקלר? בדיוק אותו דבר. alpha f, הפונקציה החדשה alpha f, איך היא עובדת על x? זה בדיוק התוצאה של alpha כפול f של x. נכון. אלה פעולות רגילות של חיבור פונקציות וכפל של פונקציה במספר, בסקלר. שימו לב שהפולינומים הם חלק מהעולם הזה. לכן, כשאני רוצה עכשיו לעבוד עם פולינומים, אני לא חייבת להסתכל על המקדמים ולחבר את המקדמים. אני יכולה פשוט לחבר לפי ההגדרה הזאת, שנכונה לכל הפונקציות, ולכן גם לפולינומים. אם נעבוד עם ההגדרה הזו, במקרים רבים זה יקצר לנו מאוד את כל החשבונות שאנחנו נרצה לעשות. תארו לכם שהפולינום היו ממעלה לכל היותר 100. יש לי 101 מקדמים, פה אין מקדמים, מחברים את זה בתור פונקציות. שימו לב, בניגוד למטריצות ששם מטריצות 2 על 2 ומטריצות 3 על 3, כל אחד זה ענן בפני עצמו, מרחב וקטורי, אחר, שונה לחלוטין. כאן יש לנו הכלה. r, 0, x, שימו לב, זה פונקציות קבועות. f של x שווה 7, f של x שווה 8. זה לא השדה, אלה פונקציות קבועות. פונקציות קבועות, r, 0, x, מוכלות בתוך פולינומי ממעלה לכל היותר אחד. f של x שווה 7, זה חלק מהפולינומים מהצורה A ועוד BX, פולינומים ממעלה 1. וכל אלה הם חלק מהפולינומים ממעלה לכל היותר 2, A ועוד BX, והוציא X בריבוע, וכן הלאה. כאן יש לנו הכלה. RNX, מעלה N כלשהי, מעלה 100, מעלה 724, כל מעלה שאנחנו רוצים, אבל כל אלה מוכלים גם ב-RX. מה זה אומר Rx? זה אוסף כל הפולינומים מבלי להגביל את המעלה. כל הפולינומים רוצים מעלה 3? בפנים. מעלה 84? בפנים. מעלה 5728? גם בפנים. אבל, זכרו, מעלה של פולינום היא תמיד סופית. רק מה? אנחנו לא מגבילים איזה מעלה שאתם רוצים. בכל אלה נמצאים בתוך עולם הפונקציות הממשיות. מי נמצא כאן במרווח הזה בין פולינומים לכל הפונקציות? למשל סינוס X, למשל E בגובה X. יש הרבה מאוד פונקציות שהן לא פולינומים, גם נמצאות בעולם V. זהו, אלה עוד דוגמאות שראינו. בואו נעשה סיכום של כל הדוגמאות הסטנדרטיות, ומרגע זה ואילך, כשאנחנו נרצה להדגים, אנחנו נבחר אחד מאלה. היו לנו מטריצות מסדר M על N איברים בשדה F מעל השדה F, היה לנו את FN איברים ב-F מעל לשדה F, פעולות רגילות של כפל וחיבור מטריצות, וכפל בסקלר של מטריצות, לא כפל מטריצות, זהירות. שתיים, הוא מקרה פרטי של אחד, שבו איחדנו מטריצות שורה ומטריצות עבודה. אחר כך היה לנו את כל הפונקציות הממשיות, מ-R ל-R, עם חיבור וכפל בסקלר של פונקציות. בדוגמה מספר שלוש, בקורס הזה, אנחנו נבחר בעיקר דוגמאות מתוך המרחב, של הפולינומים. נתרכז בעיקר בפולינומים, ממעלה לכל היותר N. למה אנחנו עושים את זה? בהמשך אני אסביר מה ההבדל בין המקרה הפרטי 3 לבין עולם כל הפונקציות. יש שם הבדל מאוד מהותי, שהדוגמה הכללית הזו 3 קצת בעייתית בקורס שלנו, אבל על זה נדבר בהמשך. הגיע הזמן להמחשה. הנה הדשא, השדה שלנו, F ממשי. הנה כל המרחבים הוקטוריים שכבר ראינו אותם. R2, R6 על 6, מטריצות 2 על 3, F מספקת סקלרים לכולם, ועכשיו יש לנו כאן עולם חדש ודוגמה חדשה שאיתה אנחנו נעבוד בעיקר פולינומים. במקרה הזה R3X פירושו פולינומים. אם מקדמים ממשיים, ממעלה לכל היותר שלוש, אם משתנה שאנחנו רוצים לקרוא לו איקס, והסקלרים שבהם נכפול זה סקלרים שמגיעים מהשדה הממשי. אלו הן הדוגמאות הסטנדרטיות שאיתן אנחנו נעבוד ונדגים את כל התיאוריה שנעשה בהקשר של מרחבים וקטורים. זהו, בשיעור הבא נראה קצת דוגמאות לא סטנדרטיות. ראינו את דוגמת הקומבינות, אנחנו נראה דוגמאות לא סטנדרטיות אחרות. זהו, עד כאן. תודה רבה בינתיים.